יאללה חברים, עושים סדר עם מרי קונדו ומיכל מצוב, פרק 2, לחיים. חברים, אתם תהיו גאים בי, כי מאז הפרק הקודם אני הצלחתי לשמור על הסדר, שזה מפתיע. בדרך כלל אני מבלגנת מהר, כמו שאתם יודעים. אם אתם לא יודעים על מה מדובר ומה זה הסדר הזה שאני עושה, אז פשוט לכו לפרק אחד, תתחילו משם, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה. אז אנחנו סיימנו עם הארון בגדים ונפטרנו מהם מלא. הראיתי לכם גם איזה בגדים נפטרתי מהם. עכשיו לא סיימנו עדיין את השלב הראשון שלנו, נשאר לנו עוד הרבה. כן, אני אגיד לכם מה, אני חשבתי על זה וזה אפילו טיפה יותר קשה ממה שחשבתי. אני ידעתי שכל התהליך הזה של הסדר והמינימליזם יהיה קשה, אבל לא ידעתי שזה יהיה עד כדי כך קשה. א', אני עושה את זה לבד כי ניקיטה לא כאילו רוצה להיות מינימליסט או משהו כזה, הוא לא בחר בזה. מה שכן, הוא זורם איתי, הוא כן רוצה שניפטר ביחד מהמון דברים בבית שאנחנו לא באמת צריכים. לגבי הסדר, הוא במילא שומר על הכל מסודר. אני צריכה לעבוד על עצמי. זה לא שקשה לי להיפטר מדברים, זה טוב, אולי כן, קצת, אבל פשוט אני אסביר לכם. בגלל שבשיטה קון מרי, מה שהסברתי לכם, אז צריך, אתם יודעים, לעבור קטגוריה-קטגוריה. זה קצת מסובך לי, כי נגיד עכשיו אנחנו הולכים לסדר את מה שנשאר, סיימנו עם הבגדים. עכשיו זה הנעליים. אז הנעליים שלי מפוזרות, כאילו יש לי גם כאן במחסן נעליים, אני אצטרך ממש לחפש, כאילו חפש את המטמון, וגם כאן בארון הלבן הזה יש לי נעליים, ויכול להיות שיש עוד נעליים שמסתובבות להן. אני צריכה ממש גם להיזכר איפה שמתי כל דבר, זה עוד בעיה שיש לי, אני מפוזרת. יכול להיות לי איפור כאן, ואיפור בחדר עבודה, ואיפור בתיק, ואני כן רוצה שהכל יהיה במקום אחד. אתם מבינים שזה לא יהיה מפוזר שיש לי כאן מכל דבר? וואי, אני משגעת את השכל, אבל נראה לי הבנתם למה התכוונתי. זה הקושי שלי. יאללה. אוקיי. אז מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה פשוט למצוא את כל הנעליים שיש לי. אין לי מושג איך אני הולכת למצוא את זה, זה מרגיש לי מבולגן. צריך גם לצמצם מהמחסן. החרוז הזה לא היה בכוונה. אני פשוט אשים את כל הנעליים במקום אחד, גם את הנעליים שאני רוצה לשמור, ומן הסתם גם את הנעליים שאני רוצה לתרום. עוד משהו שחשבתי עליו עכשיו, זה שבגלל שאני שמה נעליים כאן, אז אני שוכחת שיש לי כאן נעליים. בואו, אני לא מסתכלת על המקום הזה, כאילו על האזור הזה בבית. אפילו שנגיד יש כאן נעליים שאני כן אוהבת, נראה לי זה לא כזה חכם. כי אז יוצא מצב שאני פשוט לא נועלת גם את מה שאני אוהבת. אז אני אשים את כל הנעליים בקבוצה כזאת אחת, שאני אראה את כל מה שיש לי. גם של הקיץ, גם של החורף. אני כבר עכשיו מסתכלת ואומרת לעצמי, מיכל, את לא צריכה את כל זה. את לא נועלת את הכל. בתכלס, מה שנמצא בארון הזה, אני הכי הרבה נועלת. כאן זה הצד של ניקיטה, כאן זה הצד שלי, ונראה לי בגלל שזה כאילו ממש ליד הדלת, אז זה נגיש, אני פשוט ישר, אתם יודעים, לוקחת, נועלת. ובגלל זה כל הנעליים שכאן, אני ממש חורשת עליהן. אני שונאת לשים סתם נעליים כאן, כי אחרי זה זה פשוט מגיע לכל האורך הזה. כמו שאתם רואים, אהבתי את מה שהיה כאן. פשוט סתם זה עושה עוד בלגן. בא לי שלנעליים יהיה מקום משלהן. השקית הזאת הסתירה לי את זה. מצאתי עוד מלא כפכפים. יוסטון, we have a problem. קבלו. נעלי חורף של מיכל. וזה ממש גבוה. רק שלא ייפלו עליי דברים. אני צריכה קודם להעיף את השקיות בגדים האלה. אומייגאד. וואו. אופה. הצלחתי. מה זה היה האתגר הזה? יאס קווין! כן! נראה לי שאלו כל הנעליים שלי, בכל מקרה סידרתי אותן. בשונה מהבגדים, כאן אני לא עושה ערימת נעליים. נראה לי זה מובן למה. ככה שיהיה יותר מסודר מול העיניים. היופי זה שאין לי כמות נעליים כמו שיש לי כמות בגדים. כי אם כן, זה יכול להיות קטסטרופה. ואז הייתי צריכה ארון נעליים. ויש אנשים שיש להם ארון נעליים, כאילו ממש חדר שלם עם נעליים. אני פחות בקטע. אולי חלק
מכם יחשבו שזה לא הרבה נעליים, וחלק מכם יחשבו שזה כן הרבה נעליים. בשבילי, לגבי הצרכים שלי, אני מרגישה שבנקודה הזאת בחיים, זה כן הרבה נעליים. ואני לא נועלת את כולן, אני לא צריכה הכל. יש לי את הפייבוריטים שלי, וזהו. אז בוא ניפטר ממלא נעליים. אבל לפני שנתחיל את כל הסדר הזה, אני רעבה. אז אני מכינה לעצמי ארוחת צהריים מלא. צהריים עכשיו. נעשה את זה על בטן מלאה. ככה גם המוח שלי יפעל יותר טוב. אז יש שניצלים וצ'יפס. שאלת הוולוג. מה אכלתם לארוחת צהריים? זה החלק הזה בוולוג. שאם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים בכיף. זה בחינם לגמרי. להירשם לערוץ שלי ולהפעיל את הפעמון. ככה תקבלו התראה כל פעם כשיעלה פרק חדש בסדרה הזאת. אם אתם רוצים סתם לפרגן לי, כדי שיוטיוב יאהב אותי, אז תגיבו בתגובות אימוג'י של לבבות כחולים. אני אשמח שתפרגנו בלייק. וזהו. די, סיימתי לבקש בקשות. בתאבונוש. חכו, קבלו את הקראנץ'. הנה מלא. ASMR. תמיד שאני אוכלת מול המצלמה, זה מזכיר לי את הסרטוני מוקבנג שהרבה זמן לא עשיתי. תגידו לי אם הייתם רוצים שאני אעשה לכם עוד. פשוט אני יודעת שיש הרבה שלא אוהבים. אין, קטשופ ומיונז ביחד, זה החיים. אני נגיד שרופה על סרטוני מוקבנג, וואו. אני כל הזמן שרופה בזה. טוב, ההפסקה נגמרה, חזרתי למקום שלי. אני מקווה שאני אפטר לפחות מחצי. מזכירה לכם שאני גם הולכת לפי שיטת קון מרי, שזה אומר שאני מחזיקה פריט פריט, ואם הוא גורם לי אושר בלב, אז אני משאירה אותו. אם לא, אז תורמת אותו. ואנחנו גם הולכים לפי המינימליזם. אני לא רוצה שיהיה לי יותר מדי נעליים. אני רוצה שיהיה לי קבוצה מצומצמת של דברים שאני באמת נועלת. יש לנו כאן את הנעליים האלו, שזה מפריטי ליטל טינגס. אני לא נועלת אותן הרבה. הן לאחרונה נהיו פחות נוחות לי, שזה גם מה שגורם לי לא להרגיש אושר כשאני מחזיקה אותן. זה כן יפה ומתאים לכל דבר, אם זה היה נוח הייתי שומרת את זה, אבל פשוט לא, תורמת. הנעליים הבאות אני ממש אוהבת, והאמת שחרשתי עליהן, זה של ריבוק, ויכול להיות שזה יראה לכם חדש בגלל שניקיתי אותן, אבל פשוט לאחרונה נהיו פחות נוחות, ולא בא לי שיהיה לי יותר מדי נעליים לבנות, כי כבר יש לי. אני לא רוצה לחזור על עצמי עם אותו הצבע. אני מחזיקה את זה ואין לי שום אושר בלב. ביי. וואו, הנעליים האלו. בדיעבד, אני מתחרטת שקניתי אותן. הן עלו לי, נראה לי איזה 400-500 שקל, לא זוכרת. קניתי את זה מהחנות של ונס. לפני כמה שנים הן היו ממש באופנה, וכולם היו נועלים אותן. נעלתי אותן אולי איזה גג 20 פעמים. תסתכלו, הן אשכרה נראות נקיות. טוב, זה בגלל שהכנסתי אותן לכביסה. אבל הן לא נוחות לי בכלל. אני שונאת לנעול אותן, ובגלל זה אני גם לא נועלת אותן. אז זה להתראות. לא יודעת. המגפיים האלו מפריטי ליטל טינגס, וזה גורם לי לחצי אושר, כי אני לא נועלת אותם הרבה, למרות שהם כן יפים המגפיים, אבל פחות נוחים ופחות מתאימים לי לכל לוק. הם כן מיוחדים. תחשבי יותר לצמצם, לצמצם, לצמצם. טוב, די. אני נפטרת מזה, כן. וואי, זה קשה. לא בא לי. כאילו כן בא לי, אבל לא בא לי, אבל כן, כשיש ספק, אין ספק להתראות. טוב, זה יהיה קשה. כן או לא? זה מריבוק. זה מהשיתוף פעולה עם ג'יג'י חדיד. אני חושבת שאני אוותר על זה. לא רוצה לתמוך בעוכרי ישראל. ועכשיו שאני חושבת על זה, מעבר לזה שזה לא מביא לי אושר, זה לא מתאים לי כמעט לאף לוק. למרות שזה כן נוח, אבל לא, די, יש לי מספיק נעליים נוחות, אני לא צריכה עוד. ביי ביי. המגפיים האלו, וואלה, אני חושבת הפעם האחרונה שעשיתי לכם את
מסדרת את האוסף נעליים שלי. לא נעלתי אותה מאז, נראה לי. סתם המגפיים האלו יושבים לי ולא מקבלים יחס. כנראה שזה גם לא נותן לי אושר אם זה ככה. זה מאורבניקה, זה יפה, זה נוח, אבל יש לי כבר מגפיים שחורים, שאותם כן שמרתי. אז אני לא צריכה עוד. לא בא לי שיהיו לי מלא דברים דומים. אז ביי. נועלת אותן, נועלת. לובשת את זה יותר נכון. בחורף. האמת אני לא אהפה על זה בכלל. זה כן מחמם, אבל כאילו לא כזה נוח. אני לא אהפה על הנראות של זה. קיצר ביי. גם בקיץ, כשסופר חם, אני הרבה יותר אוהבת לנעול נעליים סגורות. ככה שבקושי יוצא לי לנעול את כל זה, אז אני חושבת שאני אבחר זוג אחד של סנדלים שאני אשמור, שעושה לי אושר בלב. זה אומר שמהסנדלים האלו אני אפרד. זה גם מגרנדה, אומייגאד, מרוב שלא נעלתי אותם, יש עליהם אבק, אשכרה, אני צריך לנקות את זה, איך, זה מתפורר עליי, פחות אוהבת את זה, ביי. לגבי איזה כפכפים להשאיר, נראה לי שאלו. אם אני משווה אותם לאחרים, אז אני פשוט הרבה יותר אוהבת אותם, גם אמי פנמה, והאמת שזה ליטרלי אותו דבר מבחינת איכות ונוחות, אז אין טעם שאני אשאיר לעצמי שני זוגות, כי אני בקושי נועלת כפכפים, ואני פחות אוהבת את הנראות של זה, אז להתראות. והכפכפים האחרונים, שלא תבינו לא נכון, זה חמוד בטירוף, זה אני וניקיטה, זה משוגיז. מה שכן, אם אני משווה את זה לכפכפים האלו, אז זה פחות איכותי. גם חשבתי על זה וקצת מוזר לי לדרוך עליי ועל ניקיטה. ערכית זה מרגיש לי לא נכון לעשות את זה. כמו שאתם רואים זה התלכלך, נעלתי את זה הרבה, לכלכתי את עצמי. אז להתראות וסיימנו. אז כולל מה שאני נועלת עכשיו, יש לי סך הכל 23 נעליים, 13 נעליים שאני שומרת, כל הנעליים שכאן אני לא שומרת, סך הכל 10 נעליים שאני הולכת לתרום. תכלס זה הרבה. לא נפטרתי מחצי, אבל כן נפטרתי כמעט מחצי. 23 לחלק ל-2 זה 11 וחצי, עוד זוג וחצי של נעליים, וזהו, והייתי מסיימת את זה בחצי. כן, אוי, איזה מתמטית יצאתי עכשיו. סתם בדקתי במחשבון. אני עדיין מרוצה. לדעתי זה מספיק. אז יאללה. יאללה. אני עכשיו אכניס לשקית הזאת את כל הנעליים לתרומה. ויש לי שאלה שמעניינת אותי. מה החברה של הנעליים שאתם הכי אוהבים לנעול? למה תמיד שאני מסדרת משהו לוקח לי כל היום? אני ממש איטית. גם בגלל שאני מתלבטת הרבה וקשה לי לבחור. אומרים שמזל תאומים, שזה המזל שלי. אז זה מזל שהוא לא החלטי. ותכלס זה מה זה נכון עליי? תמיד שאני הולכת למסעדות, אני שעה חושבת מה להזמין. בשבילכם זה כזה קאט, קאט, קאט. אתם רואים אותי מחליטה מהר. במציאות זה לא היה ככה. עוד שקית שמצטרפת לשקיות של התרומה. נראה לי גם את זה אני אביא לפליטה מאוקראינה, אם העמידות שלה יתאימו לי. ואם לא, אני פשוט אביא לאנשים אחרים. סיימתי לסדר את הנעליים. כאן זה כל הנעליים שאני הכי הרבה נועלת ביום-יום. שימו לב, נייק, פילה. כאן זה כל הנעליים שאני פחות נועלת. כרגע הארון הזה יישאר כאן, אבל אני כן חושבת שצריך לשנות לו מיקום. את אלו נגיד אני נועלת בחורף, אז פחות קשור כרגע. כושר אני לא ממש עושה לאחרונה. לגבי הקרוקס, כרגע אני בעיקר עם אלו. ומה שאני הכי פחות נועלת, אלא אם כן אני באיזה חופשה, או בים. וסיימנו. מקווים שאהבתם את הוולוג הזה. אם כן, תעשו לייק. לא, כבר עשיתי את זה. אוקיי. אז סתם. תעשו מה שבא לכם. תלחש מכמה נעליים נפטרתי. וואה, לא, זה 12 זוגות. קרוב, 10. 10 זוגות, וואה, מלא. זהו, ניקיטוש חזר מהעבודה. וואי, מה שעה כבר? האמת שנראה לי נלך לישון. שעה כבר עוד שנייה 12. וואה, לגמרי מאוחר. סיימנו עם הנעליים, אבל עדיין אנחנו בשלב אחד, כי לא סיימנו את כל הדברים של הביגוד, נשאר לנו עוד איזה כמה דברים. אני אמשיך את זה כבר בפרק מספר 3. שיהיה לכם יום נפלא. לילה טוב. ביי.